לו אולפן את טל רשף, שלום יגאל רזניק הרשאי לקרוא לו האגדי. הוא באמת אגדי, יועץ לעסקים באסיה וחבר כבוד במערכת שלנו. טל, לילה טוב, מה שלומך? לילה טוב, אבל אני קצת יש לי בעיה, כי אגדה זה משהו שלא קיים במציאות, אז אני אתמודד עם זה. אתה אגדה שהייתה באמת. יפה, תודה. טל, העניין של דילול אוכלוסייה ביפן, זה גם דבר שקורה אגב בסין באופן מוזר, מאוד מטריד את הממשל והשלטונות. למה הוא בחר להשתלח דווקא בנשים? אני חושב שזה חלק מהמיזוגניות שקיימת קצת תוך התרבות היפנית. יש איזושהי התנשאות גברית על גבי פני נשים, אולי לא רק ביפן, אולי גם בעוד כמה תרבויות אחרות שאנחנו מכירים בעולם, אבל מאחורי זה יש איזה משהו שמציק לו ומציק בכלל לממשל היפני, וזה העניין שהכלכלה שלהם כבר כמה עשרות שנים דורכת במקום. המומחים שבוחנים את זה מוצאים שאחת הסיבות העיקריות לזה זה עובדה שיש שם ילודה שהולכת ויורדת, שמגיעה כבר אל הסף שבו האוכלוסייה מתחילה להצטמצם. זה כבר קרה. עכשיו, וזה דבר שקורה לא רק ביפן, זה קורה גם בקוריאה ובסינגפור ובטיואן, וכמו שאמרת נכון, זה בדרך גם לקרות בסין. יש איזה אימפליקציות מאוד חזקות מבחינת הכלכלה, וזה מאוד מדאיג אותם. ובסופו של דבר, מישהו בחוסר חוכמה פולט איזה פליטת פה שמחפשת איזשהו אשם במצב. יש מישהו שם במזרח אסיה שאומר לעצמו, אולי בגלל אורח החיים שלנו, אנחנו דיברנו הרבה על עשרות שעות שמקדישים במהלך יום לעבודה ועל המשטר הספרטני שם. אולי זה קשור לעובדה שאנשים פשוט נמנעים מלהביא ילדים לחיים האלה ולעולם הזה? כן, כן, זה מאוד נכון. יש שם איזה עניין של הישגיות מאוד מאוד גדולה, להציב מטרות, ללכת אליהם. עכשיו תראה, בתקופות קודמות במזרח אסיה היו משפחות עם המון ילדים. למה? כי משפחות היו בדרך כלל כפריות או בעלי מנחה, ואז הם היו צריכים את הילדים כבר מגיל 8. הילד היה עוזר לאבא והילדה הייתה עוזרת לאמא. היום הדברים הם שונים. הילד צריך להגיע לאוניברסיטה, והוא צריך להגיע לאוניברסיטה הטובה ביותר, וצריך להשקיע בו, ויש איזשהו שלב שהסיפור המצוינות הזה, הוא דורש כל כך הרבה, שזה מאוד מאוד קשה לגדל, אתה יודע מה, שני ילדים, ולא רק זה, גם האבא צריך להצטיין, וגם האמא צריכה להצטיין, ובתוך כל הסיפור הזה, לידה של יותר מילד אחד, זה כבר נטל מאוד קשה. עד כמה אגב חלוקת נטל ההורות ביפן מתקדם כמו בעולם המערבי? עד כמה יש שוויון בין שני המינים? יפן היא אחת המדינות הפחות מתקדמות בעולם, לפחות בעולם המשגשג, בוא נאמר, בעולם הטכנולוגי, בעולם העשיר, היא אחת המדינות שנמצאות הכי הכי הרבה מאחורה. ההשתתפות של נשים במעגל העבודה היא מהנמוכות ביותר שיש בעולם המשגשג, למרות שההשכלה שלהם היא מאוד גבוהה. יש שם אחוזים עצומים של תואר שני, של דוקטורט ומה שאתה רק רוצה, וברגע שזה מגיע אל הקריירה, הציפייה מנה זה שהיא תהיה אמא טובה ורעיה טובה. יפה. טל רשף, מאיר עיניים כרגיל, ואגדי בזכות, לא? חן, חן. הנה, היה לי שווה לבוא היום. היה טוב, יקירי.